ניצחון החוץ על הפועל חיפה סידר חיוכים אצל יוסי אבוקסיס ושחקניו שיאלצו להסתדר היום ללא דלי הענות בה, אך עם תום אלמדון שיהיה זה שינסה למנוע שערים של מכבי נתניה. הנתנתים נוצחו בקופסה בידי מכבי פתח תקווה. בערב ראובן עטר שמקבל לניצחון מציג בהופעת בכורה את ליר ראובן בעמדת המגן הימני במקומו של אורל דגני שנסק צפונה ללבוש ירוק. תנועה טובה של נתניה בהתקפה הזו. טויברנו יכול להעלות את הכדור הזה לתוך הרחבה, הכדור ראשון שעולה פנימה. עכשיו ההזדמנות, זה עדיין לא הסתיים, בני יהודה מנסה להרחיק את זה. עוד ניסיון אחד! בעיטה חזקה של דצ'אני. פיני בלילי יוצא מחוץ לרחבה, מנסה למשוך אחריו שחקן אחד או שניים. הנה ההגבה, הכדור מסוכן! במשקוף, איזו בעיטה של פדרו גלוון מרטינוביץ' היה מחוץ לשער, וגלוון כמעט כמעט כובש כאן את הראשון. פיני אנדלובו, מהירות יש לו, עכשיו יש לו גם את בלילי. רלי בצד הרחוק, הכדור הזה הולך לרלי, רלי מנסה להגיע! מרטינוביץ' לוקח! התקפה מצוינת של בני יהודה. מתן בלסטרה יורד, אחמד סבא ייכנס במקומו. קצר לאדרי, גלוון, בועט, הכדור במשקוף! איזו הזדמנות לבני יהודה! 63 דקות מהפתיחה, גלוון מדביק כדור שני במשחק הזה, למשקוף! גלוון מכין לעצמו את הכדור, הכדור הזה עולה שם, שער עצמי! שער עצמי! איזו טעות! הדקה 75! השער הזה של גל כהן, לא שער עצמי, גל כהן מגיע אל כדור הקרן של גלוון, ההגנה של מכבי נתניה פשוט קופת. זגורי. ניסיון הביתה, אגייב! החוצה! איך שהגייב משתחרר, תראו את הילד הזה, איזה מאסטר, איזה כדור למשקוף. פעם שלישית במשחק שפדרו גלוון פוגש רק את המסגרת, ואיבס קביצ'יוס בועט את זה החוצה. הדקה ה-80 בבלומפילד, כמעט מספר 2 של בני יהודה. אבל נסגר בזמן, בן בנימין מגיע בכדי שההתקפה הזו לא תסתיים מהר כל כך. עזרה עם כדור הרוחב, מי מגיע? איזו טעות, זה השוויון! מחלקים מתנות ומכבי נתניה מנצלת את זה בדקה ה-87. אחמד סבא קובע האחת-אחת. עוד טעות אחת, עוד בסוף נתניה תצא מכאן עם 3 נקודות. ניר נחום, סבא, סבא מסוכן, שער! אחמד סבא עושה את זה פעם נוספת, ובני יהודה פשוט אומללה. דיברנו על נוקאוט, עכשיו זה נוקאוט במשקל כבד של אחמד סבא. איזה טיל, איזה שער. תום אלמדון לא מבין מאיפה הוא חוטף את הדבר הזה שמגיע אליו כמו טיל שיוט. אחמד סבא 2, בני יהודה 1.